שלום, ערב טוב. חבר הכנסת סופר, בוא נדבר על ממדים ללימודים ועל הפשרה שלך, והנה איתן זליגר פה מביע ביקורת על כך שאולי מאוחר מדי הבאתם את הדבר הזה. יכול להיות שזה מאוחר מדי, אבל בסוף צריך לזכור שגם פשרה נולדת כתוצאה מסיטואציה מסוימת. אני חשבתי על הדברים האלו רק ביום חמישי, ואני חושב שבסופו של דבר היא גם נותנת מענה פוליטי וגם נותנת מענה אמיתי מבחינת מהות הפשרה. אגב, ראיתי שאיתן היה מאלה שמברכים על הפשרה הזו, ואני עדיין חושב ששום דבר לא מאוחר. אם חשוב לקואליציה להעביר את הפשרה הזאת, ואני רוצה לומר לא לכל מרכיבי הקואליציה חשוב להעביר, ודאי של המרכיבים האנטי-ציונים חשוב לא להעביר, אבל גם במרכיבים הציונים, את יודעת מה, לא ציונים, במרכיבים הציונים כמו השר לפיד וכמו ראש הממשלה בנט, אני חושב שהם ישמחו לראות את האופוזיציה המצביעה נגד, והם לא כל כך יבכו אם השר גנץ לא יצליח. אני חושב שמבחינתנו צריך להיות מאמץ אמיתי להעביר את החוק הזה. יש שעות ארוכות, אנחנו יודעים שבכנסת אפשר לעשות הכל בשביל להצליח, והשעות האלו הן שעות חשובות. דווקא בשעות האלה שאנשים מתכנסים לזמנים שהם צריכים לקבל החלטות, אז אפשר לחולל את השינוי. אני עדיין אופטימי, אני עדיין מאמין שיהיה אפשר לייצר שותפות ותמיכה גם של הקואליציה וגם של האופוזיציה. וכשאני מדבר על שותפות, זה אומר שגם צריכים לקבל את עמדתה של האופוזיציה. רגע, השר גנץ חזר אליך? אני מעריך שאני אפגש עם השר גנץ בזמן הקרוב. אני לא יודע לומר את זה. יערה שאלה, השר רק נחת. מתנהל מסע ומתן? מתנהל מסע ומתן על הנושא? אני לא מכיר מסע ומתן, אני לא מנהל מסע ומתן. אני מנסה להגיע ולהסביר את עמדתי, ואני מקווה שאנחנו נצליח. רגע, זה מעניין מה שאתה אומר. אתה אומר שכנראה שתיפגשת בזמן הקרוב עם השר? אני עובד על זה. אני עובד על זה. אני מאמין שאני אצליח. אני אמרתי, הוא רק נחת עכשיו, הוא רק הגיע לכנסת. אני עובד על זה ואני מאמין שאני אצליח. תשמע, חבר הכנסת סופר, אם אתם תצביעו נגד המדים ללימודים 66% והקואליציה תצביע נגד 100%, בסוף הדבר הזה יורד לטמיון, לא יהיה שום דבר עם החוק. לכן אני חושב שכל מי שהדבר הזה חשוב לו צריך לעשות מאמצים בשעות הקרובות כדי להגיע להסכמה, וכך אני פועל. תגיד, טל גנצבי אתה מכיר, נכון? כן. מה אתה חושב על העזיבה שלו היום? אני חושב שהעזיבה שלו משקפת את כל מה שמתרחש בממשלה הזאת בכלל, ובימינה בפרט, וסביב לשכתו של בנט עוד יותר. הרגשתם שמשהו קורה שם? הבנתם שהוא בסופו של דבר גנצבי נמצא במחוזות שאתם נמצאים, בין הציונות הדתית? שמעתם? הרגשתם? חשבתם? לא, אני לא נמצא בקשר עם לשכתו של בנט כבר תקופה ארוכה מאוד, אבל אנחנו רואים את הדברים, מה שנקרא, רואים את הדברים קורים, וזהו. אני חושב שעם ישראל מחכה כולו לממשלה חדשה. אני מקווה שזה עוד משהו שמבשר את בואה של הממשלה החדשה. חבר הכנסת סופר, מה חשבת אתמול על הפגישה עם חברת הכנסת זועבי וההצלחה של הקואליציה להחזיר אותה לקואליציה? ביזיון לאומי, ביזיון לאומי, מכירת החיסול שיאיר לפיד עושה בלי למצמץ במדינת ישראל. האיש ששאל איפה הכסף, האיש שהסית פה על גבם של חרדים, האיש שחי בכלל, כל הקריירה הפוליטית שלו הוא בנה על בסיס סינה. עכשיו, אז נכון, הוא קצת מתחבא יפה, אבל הנה, כשהוא צריך לבוא ולשחד חברי כנסת, אז הוא עושה את זה בצורה הכי בוטה. חבל שהוא לא יכול להעמיד ליד כל אחד איזה מיצובישי, ואז הכל היה נראה יותר טוב. אבל אתה קצת מפרגן לו על התרגילים הפוליטיים שהוא עושה? בכל זאת, אתה יודע, מתגלה כזה שמחזיק את הממשלה, בניגוד לכל חברי הכנסת האחרים שמתהדרים בכל מיני תרגילים פוליטיים. בסוף, מי שהדבק האמיתי לממשלה זה יאיר לפיד, שמצליח לאחות כל משבר שקורה. טוב, משהו בקליטה כבר לא כל כך עובד. הבנתי ששאלתם על התרגילים הפוליטיים. כן. אני חושב שמדובר כאן בתרגילים פוליטיים נמוכים מאוד, ולא נראה לי שהם מבשרים על ימים ארוכים לממשלה הזו. חבר הכנסת
הכנסת סופר, אני, כשאני רואה את ה... אתה שומע אותנו, חבר הכנסת סופר? אני שומע אותך. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך על, על השיח, על העניין של הפיצוי או העברת כספים או תקציב לחבר הכנסת זועבי וראשי הרשויות. האם אתם יכולים לדרוש... אני יכול לומר ש... כן. אתמול שוחחו איתי ראשי רשויות מהצפון. כן. הם מהפריפריה. הם מרגישים שהממשלה מפקירה אותם. אבל צריך לומר שזה קורה בכל דבר. אז עכשיו זה ראשי רשויות מהפריפריה שהם לא פחות חשובים, לא מכ... כפר קנה ולא מכפר קסם, רק הממשלה הזאת מזניחה אותם, זה הסיפור. האם בתור חבר כנסת אתה יכול לדרוש מהיועץ המשפטי או ממי מהנוגעים בדבר לראות את הסיכומים שיצאו מהישיבה הזאת? אני יודע שהייתה דרישה כזאת, לומר את האמת, אני פחות בונה על המהלכים המשפטיים, ראיתי שהרבה פעמים הם יודעים להסביר היטב את, מהלכי, את המהלכים של השמאל ומאתרגים את, את הממשלה הזו, אני כן בונה על זה שהממשלה הזאת תתפרק מאליה. מה שאנחנו רואים בשבועיים האחרונים, את הפרישה של סילמן, את הפרישה של שמרית מאיר, את הפרישה של גנצבי ועוד דובדבנים אחרים שבאים עלינו לטובה, זו התפוררות טוטלית של הממשלה הזאת. אוקיי. חבר הכנסת אופיר סופר, הציונות הדתית, תודה רבה שהיית איתנו. תודה.